מורה לתנ"ך בגבעתי, המורה ללשון מודיעין, השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. עורכת הדין לקמב"צית, עושה משמרות בעודה. אחי איש הייטק בכיר, עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה. מנהלת הסניף הקשוחה של הבנק, סמג"ד ביהודה ושומרון. דורון הוא בעל חנות צעצועים, עכשיו הוא מ"פ בשריון. והמזי שלנו כפרה, שלרוב מזמר בקיסריה, הוא לוחם הנדסה, מתאושש בגבורה, אחרי שנפצע בלב עזה. היי, נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. יש לנהג אוטובוס של דן, זה שתמיד עומד בזמן. הוא עכשיו מפקד צוללות תותחנים בדרום ליד ניר-עם. יש סטודנט בטכניון באמצע תואר ראשון, עושה רק במיל בלסת הגליל, כבר חודש בגבול הצפון. יש פה דוגמנית פרמדיקית, יש פה חשמלאי שהוא מגיסט, יש את יוני נגן סקסופון מכונה שקודם כל מטכליסט. יש לכולם ארון נסתר, או ארגז גדול מאובזר, יש בשט של מדים בגלימת מילואים, מוכנות תמיד לאתגר. היי, נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. וזה לא משנה אם באמצע חיים או באמצע משחק כדורגל, כולם יעזבו את הכל בשנייה אם יקרא להם הדגל. וזה לא יקום מקביל למציאות של מארוול, זה הסיפור שלנו, עם ישראל, זה הסיפור שלנו. היי, נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם.